ג' אני אפתח, היינו הולכים כל יום הביתה ברגל. פתאום אנחנו רואים קופסה של טיים עם מצית. פתאום נסתובב, פתאום רואה את יפתח, הדליק את הסיגריה. הדליק את הסיגריה, מעשן סיגריה. אני עושה לו, יפתח, תביא סיגריה. אני עושה לו, יפתח, זה בסדר שאני אלך ככה? כן, מי יראה אותנו? אף אחד לא יראה אותנו. ואנחנו שני ילדים בכיתה ג' ליד המכולת של בשיר, הולכים ברחוב ומעשנים סיגריה. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני, שמו נותן התורה. בכיתה י' מחנה קיץ, אני לא יודע בדיוק איך התחיל הסיפור, איך שהוא הגיע למצב שהוא ועוד בחורה לבד בשיחים או באזור הצדדי. הוא העיר אותי בבוקר, העיר אותי במיוחד. אני עושה לו, מה אתה רוצה? עושה לי ככה. אני לא מצליח לדבר, ככה. 5 דקות עושה לי ככה עם הלשון, ואני כבר לא יודע מה הוא רוצה. בסוף הוא אומר לי, נשקתי את מפה הראשונה, כשהוא צועק את זה, נשקתי את מפה הראשונה שכל לא יודע, חניכים שלו לידו וזה, ולא מעניין טוב. הוא הכי שמח, אז הוא הכי שמח, לא מעניין טוב. זה היה מן צירוף מקרים כזה. יפתח במקרה הגיע לגבעת התחמושת וגם שרון הגיע לגבעת התחמושת, ואז הוא חזר ואמר לי, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל אני מאוהב. אמרתי, יפתח, מה? תירגע. פגשתי אותו, וכל הזמן היה בינינו מעין מבטים כאלה, כאילו הסתכלנו אחד על השני והשפענו את המבט, והסתכלנו אחד על השני והשפענו את המבט, והיה משהו באוויר היה כאילו מהשנייה הראשונה איזשהו חיבור מאוד חזק באוויר. שבוע לפני שיפתח להרג, דיברתי איתו בטלפון, והוא היה בבסיס אליקים. נסענו לבסיס, הגענו לבסיס אליקים, ואיך שירדנו מהרכב ראינו אותו עם המחלקה, כולם עם הציוד עליהם, עם הלייזר על הנשק והאפוד מלא ועם כל הציוד של המחלקה. הייתי מאוד גאה בו. הסתכלתי עליו ואמרתי, הלוואי עליי. עמדתי עם שרון ליד הרכב, ואז בדיוק הם עברו לידינו חלק מהתרגיל. ואני זוכר שיפתח הסתובב אלינו, עשה כזה סיבוב עם הראש, סובב את הנשק אלינו ולחץ עם הלייזר, העיר עליי ועל שרון. ואז הסתובב לפסון של המחלקה, של המפקד, וחזר להיות רציני. ואני זוכר פשוט שהסתובב עם הגוף, היה לו את החיוך המצחיק הזה לשרון, עם הרווח הקטן בשיניים, והוא היה מלוכלך עם הציוד עליו, היה ממש נראה כמו רמבו קטן. בשבילי יפתח היה האיזון המושלם בין ילד טוב ונשמה מדהימה לבין איזשהו טירוף. זה היה בסביבות 2 ומשהו. דיברנו באותו יום נראה לי פעמיים, והשיחה האחרונה אני ממש זוכרת אותה, כי יצא לי להגיד לו שאני מאוד גאה בו. ועכשיו אני ממש שמחה שאמרתי את זה, כי אף פעם לא יצא לי להגיד לו דברים יותר מדי קיצ'יים. חוץ מ"אני אוהבת אותך", אז לא יצא לי להגיד לו "אני גאה בך", והוא ממש העריך את זה, הוא ממש שמח. הוא אמר, וואי, תודה, כאילו, זה עשה לו ממש ממש טוב. א', אני לא מסתכלת עליו כמשהו מהעבר. וב', אני לא רואה אותו כאיזושהי אפיזודה בחיים שלי, כאיזשהו משהו שהיה ונגמר
לקחתי מזה מה שלקחתי ואני ממשיכה הלאה. זאת אומרת, הוא כן עדיין איתי וכן נהלת. כל ליל שבת הוא הקפיד להגיע לבית כנסת לתפילה. תמיד הוא היה מגיע. למרות שעוד פעם, הוא לא היה דתי, אבל תמיד היה שם כיפה, מגיע לתפילה. פעם אחת אחרי התפילה, עוד בטירונות, בקטע של שיא הדיסטנס, מישהו ניגש אליו ואומר לו, שבת שלום המפקד יפתח. שלקרוא למ"מ שלך בטירונות בשם שלו, הדבר הכי גרוע שיכול להיות. והוא ככה מסתכל, בלי לכעוס, בלי זה, מחייך אומר לו שבת שלום בחזרה. פשוט חייך אמר לו שבת שלום. בתור חייל, שמ"מ שלך, מפקד שלך, מדבר איתך, זה כבר איזה משהו גדול. ואם יפתח עושה עוד מהלב, וחיילים מרגישים את זה. היינו יוצאים יושבים בבית קפה, פתאום מגיע אחד שלו לשבת, מפקד אחר מה היה עושה? הוא היה מסתובב והולך, או לא רע. יפתח היה קם, אמר לו מה שלמה, איך היה, לאיפה אתה יוצא היום, מה מדבר איתו. אז חיילים מאוד התרגשו מזה. הוא היה יותר קצין חבר, פחות קצין מפקד. אבל לידם הוא לא מתנהג כמו קצין, כמו שהם מלמדים. כשהיינו בחברון, אז יפתח בא לאהרון, אמר לו, תשמע אהרון, מה דעתך לעשות לי איזה סיור במערת המכפלה, להסביר לי קצת על המקום הזה? לא נעים, אני לא מכיר כלום, בוא תיקח אותי. זה לא דבר שהוא מובן מאליו, עם חייל במסלול. חייל שהוא בקושי חצי שנה. המ"מ אומר לו, בוא תסביר לי. למה שחייל יעשה מה שמפקד אומר לו? חייל לעולם לא יעשה מה שמפקד אומר לו, אם הוא לא יפחד, שאם הוא לא יעשה את זה, הוא יקבל איזה עונש. יפתח פעל בדרכים אחרות, הוא לא היה הדמות המאיימת הזאת. אני זוכרת שגם היו לו כל מיני עונשים חינוכיים, שנגיד שני חיילים שלו רבו ממש, אז הוא הפריד ביניהם, ואז הוא אמר להם, תיסעו לקניון, תצטלמו, נכון יש את המדבקות הקטנות האלה עם דובים ופרחים ולבבות מסביב, תצטלמו תמונה משותפת של שניכם מחובקים ותביאו לי את זה ביום ראשון. הוא כן הייתם בדיסטנס, אבל לא בגלל שאני קצין ואתם חיילים, אז תעשו מה שאני אומר ויאללה ביי. הוא פעל בדרכים של כבוד, של נתינה. זאת אומרת, בן אדם שנותן לך כבוד, זה נותן מוטיבציה. זה נותן תחושה טובה וזה נותן מוטיבציה להמשיך. ברגע שאתה יודע שאתה יכול ללכת אחרי המפקד שלך, שאתה מרגיש ככה סוג של קרבה כזאת אליו, אתה נותן לך את האמון ללכת אחריו. לפני המלחמה אמרתי לי, יפתח, תקשיב, אתה צריך להביא לי קשר, יש לי את הקשר שלי, אני צריך עוד קשר למלחמה, 2 קשרים. מי אתה מביא לי? צריך שיהיה מישהו ציני. הוא אומר לי, תשמע, הייתי מביא לך את אהרון, הוא חזק ובריא, אבל עזוב, הוא נשוי. אבל עדיין היה חשוב לו, היה מאוד חשוב לסיפור, שהוא נשוי, לשמור עליו, זה יפתח מאוד רגשי, מאוד דואג לאנשים. אנחנו היינו תקועים שם באמצע איזה בית בלבנון, ופתאום הוא מתחיל לדבר איתנו על ההורים שלנו, על איך אנחנו מרגישים, מתגעגעים אליהם. אז הוא מתחיל לספר לנו על ההורים שלו, על עמי ויפה, איך הוא מתגעגע אליהם, איך הוא חושב עליהם. ישבנו שם באחד הבתים ויפתח עבר שם מאחד לאחד. אמר, אתה כבר התקשרת להורים, אתה דיברת עם ההורים, ככה עבר שעה לאחד לאחד. אמרתי לו, לא, עוד לא דיברתי. מה זה? למה אתה לא מתקשר? למה אתה לא זה? אתה לא יודע שאמא שלך דואגת לך? אני הבטחתי לאמא שלך שאני אחזיר אותך הביתה, ואני הבטחתי לאמא שלך שתהיה בסדר, תתקשר מהר לאמא שלך. אז אמרתי לו, לא יכול להתקשר, אין לי פלאפון. ישר, הוציא את האמיר שלו, אמר, עכשיו אתה מתקשר בפקודה. אתה לא מתקשר, זה סירוב פקודה. כל המפקדים שפגשתי בצבא, הוא היה אף אחד שדומה לו. בקשר האישי הזה שהוא שאף לבנות עם החיילים שלו. זה מה שאפיין את יפתח. אהבת האדם הזאת שהייתה מאוד מאוד עמוקה בו ומאוד בולטת בו.
פשוט אוהב אדם, המילה הכי טובה שאני יכול לתאר אותו.